הכירו את עמותת גמר חסד לדרכם, עמותה שהוקמה מתוך מטרה אחת פשוטה, לדאוג שלכל משפחה שזקוקה יהיה אוכל חם על השולחן. אני מאור קורקוס, מייסד ומוביל עמותת גמר חסד לדרכם. כאן, בין הקירות האלה, חסד הופך למעשה. זה המקום שבו הנתינה מקבלת משמעות. אני מזמין אתכם להצטרף אלינו, להיות חלק משרשרת של טוב שמשנה חיים. בעמותה שלנו יש מגוון רחב של פרויקטים כגון פרויקט ארוחת 10, שבו אנו מחלקים לחם וממרחים למוסדות חינוך, לבדוק שאף ילד לא יישאר רעב. אנחנו מספקים אוכל מבושל למשפחות נזקקות ועריריים, גם באמצע השבוע וגם בסופי שבוע לכבוד שבת קודש. מה שמרגש במיוחד זה לראות את כולם יחד. מקלפים, חותכים, מבשלים, אורזים באהבה ומחלקים למשפחות עד לפתח הבית. גם בחגים אנו מחלקים למשפחות הנזקקות סלי מזון מלאים, המאפשרים לכל משפחה לחגוג חג בצורה מכובדת. בחג הפורים אנו מחלקים מאות תחפושות, כדי להבטיח לכל הילדים תחפושות ראויות לחג. בעמותה שלנו תראו אנשים מכל הגילאים, צעירים, מבוגרים, משפחות וילדים שכולם באים להתנדב, לבשל, לארוז ולחלק. אבל מעבר לאוכל טעים, אנו בונים קהילה. המתנדבים העיקריים שלנו מגיעים לבית אבות לשמח ולנגן בקבלת שבת. ביום הזיכרון מחלקים נרות נשמה עם שמות נופלי הקריאה. ומעבר לכך, העמותה נרתמת למגוון רחב של פעילויות למען הקהילה. החסד שלנו לא רק גשמי, אלא גם רוחני. בעמותה יש לנו עמדות תפילין, חלוקת נרות לשבת, בפרסום זמני כניסת שבת לזיכוי הרבים. הכל נעשה בהתנדבות, מהלב ועם הרבה משמעות. עמותת גמר חסד לדרכם היא בית, לכל מי שצריך עזרה ולכל מי שרוצה לתת. אז אם אתם רוצים להיות חלק, לתת, לעזור, להתנדב ולתמוך, הדלת שלנו פתוחה תמיד. בהזדמנות זו, אגיד תודה רבה לכל מי שלוקח חלק בחסד העצום הזה.